חבריה בואו, מתוהו אליי בואו, אל בל נדע מה שמו, הוא ינחנו הגורל, רק רוח סתיו גונח ככלב הקרח, מחר עורב פורח, אתמול היא להדם. דנה מגור, שלום לך. שלום רבקלה, נכון כתבו פזמונים. אבל היום היו מוציאים את זה מחדש בעברית יותר נגישה. כן, או שהיו הופכים את זה לפיוט מימי הביניים ושרים את זה עם עוד, כאילו שזו תפילה עתיקה, כי את המילים היה קשה להבין גם היום. אבל זה אברהם שלונסקי הגדול והעברית המופלאה שלו. בסופו של דבר הוא היה חבדניק, את יודעת שהוא היה בן דודו של הרבי מלובביץ', המשיח. ממש שניהם למדו יחד בפריז, הרבי המשיח למד, נדמה לי, הנדסת אוניות, ושלונסקי נהנה מיופיה של פריז, אבל הוא כמובן היה תלמיד חכם, והעברית שלו הייתה אולי... וורדינה שלונסקי? וורדינה שלונסקי הייתה אחותו הצעירה, גם היא הייתה מלחינה, היא הייתה פסנתרנית, היא גרה גם בפריז, אבל מדי פעם באה לארץ, וגם כאן הלחינה, והייתה לה תסרוקת שהביאה לארץ את אופנת התסרוקות של פריז, שלא ראו דבר כזה נהדר בצילומים, רואים אותה. מכל מקום שניהם, שלונסקי הגיע לארץ לראשונה, כשהיה נער בן 14, ההורים שלחו אותו לבד ללמוד בגימנסיה הרצליה כילד חוץ, הוא היה פה שנה והיה מלך הכדורגל, הפוטבול של הגימנסיה, חזר בסוף שנת הלימודים להוריו, ואז פרצה מלחמת העולם הראשונה, אבל חזר עם חלוצי העלייה השלישית, והיה כמובן המשורר והפזמונאי הבולט ביותר של שנות ה-20. ואתה כבר קראת לנו בין היתר גם פרסומות שהוא כתב בזמנו. נכון. אבל בוא נדלג על זה ונספר לציבור מאזינינו, הצמא לדעת, מדוע כן. אנחנו מדברים פתאום על אברהם שלונסקי, על ורדינה שלונסקי. טוב, אנחנו הלא התחלנו העונה הזאת בהשמעת השירים מתוך אותו האוסף הכפול של היו היו זמנים, המופע הגדול של הזמר העברי ב-1960 בהיכל התרבות, שסלל את הדרך לכל מופעי הזמר והנוסטלגיה. ולאט לאט אנחנו מתקדמים לפי הדיסק הזה, ותמיד יש בין שיר לשיר, אז עשו בהיכל, היו חבורה של ליצנים. באותה הופעה המפורסמת. כן, אורי זוהר ורחל עטס ויוסי בנאי ואבנר חזקיהו, והם לפעמים חיים חזר כתבלם. יונה אתרי הייתה גם כן. יונה אתרי בוודאי. כן, הקטע הזה הוא עם אבנר חזקיהו. נכון, זה סולו שלו, והוא בעצם קצת מלגלג כאן, חיים חבר נמלי כתב את זה, קצת על העברית הגבוהה, ובעצם קרו עם אנו, אצל שלונסקי קרו עם אנו בעין, אנחנו קרו עם אנו, בלו עם אנו. בלו עם אנו, כן, ולכבוד יום טוב, נעד תלי על גבי תלי, אך היום בבית ספר תיכון זה היה מודד את התלמידים, אבל זה באמת השיר של כאילו החבר'ה שהיו באוהלים בעמק ישראל, מתחת לגלבוע, הוא היה בתל יוסף, אחרים היו בקיבוצים הסמוכים. וליד גנית, המבצעת. מה? דלפונים, היינו דלפונים. דלפונים, ממש דלפונים, בלי בגדים קרועים. ודלפונים כי דולף עליהם... הדלף דלף. אבל ליד גנית, שלפי דעתי סבלה מאוד מנוכחותה של חנה רובינה על הבמאים. נכון, בעצם היו שתי אנשים אז באותה תקופה, השיר הזה שאנחנו נשמע קרועים אנו התפרסם ב-1928 בעיתון של שלונסקי. זוהי בדיוק השנה שהבימה הגיעה לראשונה לארץ והתאחרת. חזבה, וכמובן הכוכבת של הבימה הייתה חנה רובינה. ליד גנית הייתה אשתו של מי שהיה קודם בעלה של חנה רובינה, משה הלוי, שהיה איתם במוסקווה בהתחלה, בא לארץ, יסד ב-1925 את תיאטרון פועלי ארץ ישראל אוהל, וליד גנית הייתה הגברת הראשונה של האוהל, כמו שחנה רובינה הייתה. המבטא שלה היה הרבה יותר חזק, אבל עוד מעט נשמע אותו, הרבה יותר חזק מחנה רובינה. בוודאי, מי שלא היה לו מבטא רוסי לא התקבל אז לתיאטרון העברי, אפילו להצגות תנכיות. אני זוכרת שאנשים ממוצא מזרחי אימצו להם ממש את המבטא הרוסי, כדי... אחרת אי אפשר היה לשחק יעקב ורחל ומחזות תנ"כים אחרים בלי מבטא רוסי. אז ליד גנית ומשה הלוי שביתם אוהלה, חברת הצ'יזבטרון נקראה על שם תיאטרון אוהל, אני חושב היחידה שנקראה אי פעם על שם של תיאטרון, והם באמת, וליד גנית הייתה שחקנית ככה עם הרבה פאתוס כמו בימים ההם, וגם את השיר הזה כשהופיעו, את יודעת בעמק, בכל העמק, בכל הקיבוצים בארץ לא היה אולם אחד שאפשר להופיע בו, אבל בעמק היה מגיע תיאטרון אוהל או תיאטרון המטטה, היו מקימים חבילות של חציר בשדה, מין במה גדולה שכולה קוביות של חציר, ועל הבמה הזאת הייתה ליד גנית
שרה לפני כל הקרועים והבלויים עם הנעליים המחוספסות שלהם. ב-1968 הייתה, יצא השיר לאור, אבל ב-1960 לאה דגנית הוזמנה להיכל התרבות ושרה שם את השיר. ברשותך, דן, אנחנו מתוך האלבום הזה שאנחנו מתפרנסים ממנו בשבועות האלה, אנחנו נשמע את אבנר חזקיהו מזמין את לאה דגנית לבימה, וחיים חפר עם דן בן אמוץ כתבו את זה. נכון, בוודאי, את כל המעברים, וזה משעשע, ואני חושב שמצפה לנו עונה נהדרת, גם של זיכרונות וגם של חיוכים. תודה רבה לך, דן, בבוא שבת שלום. אנחנו החלוצים תמיד מוכנים ואף נכונים לכל דבר. קרים לנו ואנו באים, אל המחצבות קרויים אנו, אל המשבות קרויים אנו, אל הביצות קרויים אנו, לכל מקום קרויים אנו. ועכשיו תשמעו את השיר, קרויים אנו מפי הזמרת החלוצה, לאה דגנית. אנו בלויים אנו לכבוד יום טוב נדת לי על גבת לי הללויה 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 עד בלידי והלב קרוע ורעב והלב ירון ירי ימיניכם והלב קרוח ורעב והלב ירון מכאב חברה יבואו מטוב אל בואו על בני דם השמו ינחינו הגורל רק רוח סתיו גונח ככלף הקירח מחר ערב פורח אתמול עלה עד אדם לחמי ולחמוני ובשבת תח כמוני ממאושר כמוני אני כפרתו עולם הזה כזית עולם הבא ופית אשרי כל בן בלי בית אשרי כל איש גם זו נתחוללה נתחוללה נשתוללה נתחוללה אמן סלה מי שיש לו מי שאין לו מי שאין לו היינו אך מי שיש לו מי שאין לו יין תן לו לב יחד כן, לאה דגנית, והיו היו זמנים, היכל התרבות 1960, ואני ככה חושב, מי מהצעירים ירים את הכפפה ויעשה רמיקס של השיר הזה, של קרו עם אנו, בלו עם אני, זה יכול להיות יפהפה.